שלום, אני פטר, ברוכים השבים לאוקטופס טראבלר 2, פעם שעברה. הגעתי לטרופוהו במטרה לעשות את פרק 3 של הגניה. זה... כן, נכון. אני רוצה כרגע לחכות עם היכולות המיוחדות של הסקנדרי קלאס, לתת לו את הקלאס הראשון שלו. ובהזדמנות גם להחליף לאנשים קצת יותר חולות, אבל זה לא עשה עכשיו, בכל מקרה. בוא נתחיל את הסיפור של הגניה. אם אני אמצא את הפונדק, הוא אמור להיות לא רחוק מכאן. הנה. בוא נראה קודם את ה... נשקים. הנה קצת, יש קצת שינויים. ובוא נשמע סיפור. הגניה, הגניה המשיכה במסע שלה לטרופוהופו, וחיפוש אחרי המילים הנכונות לשיר התקווה שהיא קיבלה מגיל. Song of Hope. And I told Gil I'd find words for the song he composed, but... Inspiration hasn't struck me just yet. But I'm sure I'll find the words eventually. I just have to keep going until I do. Now then, this town looks like a fine place to stop on my journey. Oh, goddess, lend me your strength. Huh? אוי, הקרקרה נתקעה, העגלה. Well, I'll be. Not even Tansy can budge it. This is all your fault for wanting to take a shortcut, Tansy. We wouldn't be in a rush if you hadn't overslept, Rico. We were already pressed for time because the ship was late, and now this thing won't budge. Say, Coda, if pushing doesn't work, why don't we pull? Let's give it a try. Wait. Just what do you think you're doing? Sorry. Improvisation. I love it. That's the true spirit of comedy. I'm going to read me תיאטרון. How can you be so calm, boss? Everyone will laugh at us if we perform without our wagon and props. Then I'll consider it a success. Not even gold shines brighter than a smile. Come on, there's gotta be something we can do. Oh, think, think. Oh, goddess, dear goddess. Pardon me, but I know a way to get your wagon moving again. Really? Are you from around here? No, I'm just a traveler. Would you happen to have a sturdy stick lying around? Rico, Coda, could you help this woman find what she needs? Will this do? You can't be serious. That's Coda's flute. I see. Just wait right here then. I'll go find one. בטח, אקח את זה ממישהו. בנטר. איזה מקום מוזר. אני חושבת שהעיר הזאת היא נפלאה. לכולם יש... כפ...
קפיצים בצעדים, בפיתוי של נזים בקפיצות. אם הייתי גדלה כאן, אולי הייתי גדלה להיות מבוגר ראוי. ערים מלוכלכות משחיתות את האנשים שלהם עד לומכן, עד העומק. זה לא נכון. אני חושבת שאת יותר מראויה, ת'רונה. את חזקה ונחמדה. להגיד את האמת, אני רוצה להיות יותר כמוך. גברת עיר גברת עיר, אוף, אני לא יודע איך בדיוק להגיד את זה. פרופר. תודה לך. אני בטוחה שאפילו העיר הכי מלוכלכת לא יכולה לעמעם את הזוהר שלך. אוקיי, בוא נראה מה אני יכול ללמוד עליהם, שום דבר וכלום. ואני צריך להשיג, היי, מעניין שעליה אני בכלל לא יכול שום דבר. לחיות זה בואי, מה קורה לי? אני לא מצליח לשלוף מילים. לאלתר. לחיות זה לאלתר. מה יהיה? מה שיהיה יהיה. אני רואה שאין כאן... הנה, עכשיו אני רואה את הסימן, הוא למעלה. הסימן הירוק שאני צריך ללכת אליו. לילה? כן. חרב עץ. כאילו, את זה בצרה, אם החרב יכולה לעזור לך, בבקשה קחי את זה. זה יעזור. יש לי כל מיני... אני חייב לחזור לעזור לאנשים האלה. אני יכול ללמוד עליהם, אבל זה עולה די הרבה כסף. אז זה לא 800, זה לא כזה הרבה. ריקו. מופיעה בצעירה של קבוצת ההופעות של גיזל. המשחק המעולה שלה, הסיפור, הסטורי טלינג שלה, וזריזות הידיים הופכים אותה לחברה בלתי נפרדת מהקבוצה. היא גדלה עם קודה, אז שתיהן לא רק שותפות לה לבמה, אלא גם החברות הכי טובות גם כן. וזאת היא קודה. גם 800. פיה צעירה בקבוצה של גיזל, ומנגנת מעולה בחליל. היא והשותפה של הריקו... תמיד בהרמוניה מושלמת. הדיאלוג הקומי שלהם, שהולך עם המוזיקה, הוא אחד מההופעות הכי פופולריות של הקבוצה. עכשיו עליה אני לא יכול ללמוד, כאילו זה 2,000 כסף. ועליה אני גם לא יכול בכלל כלום, מעניין מאוד. מוזר. סליחה על זה, אבל לא אכפת לך לעזור לנו? אם אתם רוצים מקל חזק, איפשהו זה מה שיעזור לנו. להביא להם את זה, כן. Now, if we just put this stick right here, and... Up you go! We did it! Oh my goddess! I don't know who you are, kid, but we owe you one. Don't mention it. I learned a lot playing in the mud growing up. You're stronger than you look. What's your name? Agnea. Agnea Bristarny. Bristarny. Well, in any case, we owe you a debt of gratitude, Agnea. We're a roaming band of entertainers. We call ourselves Giselle's Traveling Troupe. Whoa, that dove appeared out of thin air. I'm glad you like it. In my eyes, not even the shine of gold compares to that of a smile. That's why the girls and I travel the world, hoping to make it shine.
smiles to every corner of the realm. That's our motto. How wonderful! I'm a dancer. I'm on a journey to become a star. That's fantastic! Right, Riko? Coda? You're a woman with dreams, Agnea. A star is someone who illuminates people's lives. She makes them smile in the best and worst of times. She's there, come rain or shine. It's a feat that only those who keep getting up on stage can achieve. Yes, ma'am. Boss, it's almost time for rehearsal. Time flies when you're having fun, doesn't it? I hope we meet again someday, my dear dreamer. We'll be putting on a show later. If you have time, why don't you come see it? I promise it'll make you smile. I can't even imagine what sort of show brings smiles to every corner of the realm. I could learn a thing or two from them. I better hurry. Wouldn't want to miss it. עוד בנטר. מה שלום אבא שלך בבית, אגניה? הוא בסדר גמור, תודה. אני מבין, זה טוב לשמוע. אבא שלי הוא חיית. ואחותי פלה אוהבת לעזור לו בחנות בימים האלה. אני בטוח שאבא שלך מתגעגע אלייך מאוד. כן, זאת הפעם הראשונה שהייתי רחוקה ממנו, אבל כשאני אפוך לכוכב, לכוכבת, אני הולכת ללבוש את הסימלות שהוא מכין. יש לי תחושה שזה יביא לו חיוך לפנים של אבא. אין לי ספק בכך, אגניה. תודה, יקרי. אני חושב שבחיים לא הייתי בחלק הצפוני של העיר הזאת. שלוש מאות עלים, אני אקח את זה. ביסלינג שהציל את בן אי האנושי מלטבוע. הם הפכו להיות חברים טובים מאז, אבל הוא נזהר מאוד לא להתגלות בידי התושבי אי אחרים. כמה שהם היו רוצים לשנות את השנאה האנטי-ביסלינגית, הם יודעים שהדברים הם לא כאלה פשוטים. פעם שעברה ששיחקתי, אני זוכר שהסתכלתי קצת על אנשים פה, אבל לא יותר מדי. אני לא יודע אם נכנסתי לבית הזה. כן. אני צריך בהזדמנות כאילו להסתובב פה ביום וללמוד על אנשים, ואז בלילה יהיה לי יותר קל כי יהיה אנשים שאני כבר למדתי עליהם. האמת היא שבואו נסתכל לראות, לפני שאני אמשיך למעלה, אם יש לי חברי צוות... אם יש לי חברי צוות יותר ברמות יותר נמוכות, והתשובה היא לא. התיאטרון הצף. I should have been keeping an eye out. I guess we should start looking. Oh, Agnea. Is something wrong? What happened to your show? We have a runaway. A runaway? You mean your dove? Don't worry, I'll help you find it.
No, it's not the dove. It's Boss. What? What do you mean? Sometimes her nerves get to her before a show. But we have to bring her back. We can't perform without our leading lady. Oh, goddess. Let me help. I don't quite understand why she's run away, but... we have to find her. For the audience's sake. Thank you, Ignea. Thank you! אין לי ביד חבר צוות שיכול ללמוד ביום, אוקיי? טבעה. אני מנסה להבין איך אני מגיע אליה. פה יש ירידה. אוקיי, קודם כל אני רואה שיש פה, יש לי פה, איך זה נקרא? משימות, ושהיא נמצאת בחלק אחר של ה... מה היה כאן? היה לי פה פתאום סימן של... של אינטראקציה. לא יכול ללמוד עליו ולא יכול להשיג ממנו חפצים. חדשות טובות נפלאות. החלטתי על הרעיון של ההופעה הבאה שלנו, קרב. אני חושב על אימות על הבמה. כל כך אמיתי ומושך את העין, שהוא משאיר את הקהל חסר מילים לגמרי. אז אני צריך שחקנים שבאמת יודעים איך להילחם. אף אחד מהאנשים המנומסים, מהקרב המנומס של הבמה המטופש הזה. אבל איפה אני יכול למצוא כאלה יכולות? אז קודם כל, אני חושב שאני יודע מה צריך לעשות, אז צריך להילחם נגדו עם היקרי או עם מישהו אחר. כבר היה לי במשחק הקודם גם... גם משימה כזאת. איך הם קוראים למשימה הזאת? סטייג' אקטר? כן. אבל אני לא אעשה את זה עכשיו. כי אני באמצע סיפור אמיתי. אבל אני רוצה לדעת... אני יכול בעצם רק ללוות אותו או להילחם נגדו? אולי ללוות אותו זה גם יביא אותי ל... כנראה שאני מגיע לשם מלמטה. מכאן. בדרך כלל אני לא אקח משהו שהוא אלף עלים, אבל בגלל שזה סייטקווסט אני אלמד עליו. איש עובד קשה ולחסוך כדי לקנות שרשרת יהלום. ואז בטעות שבר את ה... שרשרת פנינים. בטעות הוא שבר את החוט. דבר שפיזר את הפנינים לכל... העיף את הפנינים לכל מקום. למרות שהוא פזיז ונוטה לתאונות, הוא אהוב בידי אלה שסביבו על הכנות הלא נשברת שלו. סלחי לי, האם ראית איזה פנינים באזור? אני חושב שיש לי פנינים. את מבינה, היה לי שרשרת, אבל החוט נקרע, וכל הפנינים התפזרו בכל מקום. ניסיתי לאסוף אותם בעצמי, אבל חסרים לי כמה. בבקשה, את חייבת לעזור לי, אם את רואה איזה שהן פנינות, תביאו אותם אליי. יש לי שלוש, והוא צריך שלוש. בוא, תודה לך כל כך. אני חושב שחסר לנו עדיין אחד או שתיים, אבל זה בסדר. אני חייב לך חברה. עכשיו אני יכול סוף סוף לתת לה את השרשרת. תכננתי להציע ניסויים לאהובתי, את מבינה. אז עבדתי קשה לקנות את זה בשבילה. אני חושב שהייתי יכול למצוא חמש, ואז הייתי מקבל יותר שכר על המשימה הזאת. זה הניחוש שלי. תגידי, למה שלא תצטרפי אליי? את הפכת את זה לאפשרי אחרי הכל, אז אני הולך, רוצה שתהיי שם. בואי איתי.
על מה את רצית לדבר איתי? טוב, רציתי לתת לך את השרשרת הזאת, ו... אני רציתי לשאול אם את תתחתני איתי בבקשה. נראה כאילו השרשרת הזאת חסרים לה כמה פנינים. זה נתפס במשהו ונשבר, נכון? כן, אני מיהרתי כדי להביא את זה אלייך, את מבינה? אתה יכול להיות כזה פזיז לפעמים. אני מניחה שזה לא נותן לי ברירה אחרת, אלא לשמור עליך כל יום בחיים שלי, בחיינו. רגע, זה אומר... כן, אני אשמח להיות אשתך. לא הייתי יכול לעשות את זה בלעדייך, חברה. אני לא אשכח את זה, אני מבטיח. בואו, הרבה כסף. וקשת ודברים. מה איתך? עלייך לא למדתי בכלל. אני אלמד עלייך בהזדמנות אחרת. רגע, לפני שאני אלך לשם, אני אלך לכאן. בשביל התיבה הזאת היא... אינספיריישן על פלאם. וכרגע אין פה גם אנשים שאני יכול לדבר איתם. ואולי ביום יהיו. הנחות בפונדק, המנהיג של האנשי האי. הוא שיחק תפקיד חשוב בהגדלה של טרופו הופו מכפר קטן לעיירה משגשגת, ומקווה להפוך את זה למרכז של טוטוהה המפותחת בהמשך. אני פגשתי אותו באזור אחר של הזה, אבל לא למדתי עליו. והנחות בפונדק. כרגע אין פה אף אחד. מה הילדה הזאת עושה? היא הלכה במקום. אני לא אסתובב פה ביום. עד לפחות שאחרי הסיפור אני אתחיל להסתובב פה ביום. אני תוהה אם ללמוד עליה? כן, אני אלמד עליה. גם כי קיבלתי הרבה כסף וגם כי יכול שהיא תיעלם לי בהמשך. כמו שזה 2,000 עלים. הבמאית של הלהקה של התיאטרון של גיזל מוכרת על העוצמה הפיזית שלה. היא מספקת תמיכה לחברי הקבוצה ואחראית על לשמור על השחקנים האקסנטרים שלא עשו שטויות. האהובה נפטר מן העולם ועכשיו היא מתפללת לאלה מסתורית בכל פעם שמשהו קורה. כן, שמתי לב לזה. בטח זאת אלת ה... איך זה נקרא? אלת... בעלת החן, אחת משמונת האלים. אוקיי, עכשיו אני הולך... צריך למצוא את האישה הזאת. נראה לי שאני קודם שמור. ממש היא למעלה. לא, היא לא פה. היא ירדה למים? באי הזה? כן. היא נראית מצטעת. זאת שלא יכולתי ללמוד עליה גם, אז אני מפחד, מרגיש שהיא פשוט התאמות או שהיא תלך מהזה ואני לא יכולה, והכוונה לא תתו לי שוב שערויות כדי שאני לא ארגיש שאני פספסתי משהו על לימוד עליה. זה הניחוש שלי. או שבהמשך ייתנו לי ללמוד עליה. Isn't the dreamer. Your troop said you ran away. Did something happen? It all disappeared. Every line I was supposed to say just vanished. My mind went completely blank during rehearsal. Imagine if that happened in a real performance. It's happened before. And every time, I just ran away. I'm not meant for the stage anymore. My life as a performer is over. Giselle,
But what about your audience? They've been looking forward to your show. I envy the sea. It has no worries. It feels no pain. It must be nice, not being swayed by anyone. Sometimes I wish I could just sink to the bottom of the ocean and rest there peacefully, like a seashell. עכשיו אני צריך ללוות אותה. כן. אז קודם כל אני יכול ללמוד עליה עכשיו. 1200 עלים. טוב, אני אלמד עליה. מנהיגה של קבוצת ההופעות, היא משחקת את התפקיד הראשי בהופעות שלהם, והיא גם יודעת, ידועה בתור תיאטרלי, על התיאטרליות שלה, וההתנהגות המשעשעת שלה על הבמה. היא וחברות שלה מסתובבות בעולם, עם העגלה שלהם של ציוד הבמה מאחוריהם. Giselle, you said you wanted to be a seashell, right? But you can't. You can't just go giving up like that. Giving up? Life ain't always easy. Everybody knows that. But making people smile? That's why you and I live and breathe. Agnea. Oh! What happened to your feet? They've got calluses all over. Don't tell me. You got all those from dancing? I can't imagine how much that hurt. And at your tender age... These are nothing. They were worth it to bring smiles to people's faces. So chin up, Giselle. Even if you forget your lines, you just learn them again. Believe in yourself. You can do anything you set your mind to. Is someone who illuminates people's lives, right? So even if you stumble, you just have to get back on your feet. Just get back on your feet, huh? Yeah. It's high time you came out of your shell, Giselle. Besides, you're not a seashell. You're a shiny pearl. And I think the world could use your radiance. Agnea. You're right. I have to get back on my feet. That's the spirit. Now let's go. אז אם כנראה פשוט רוצו למנוע ממני לעשות את את הדבר ללמוד עליה, לעשות עליה דברים כדי שאני אלווה אותה רק עכשיו. זה נראה לי הסיבה שבהתחלה לא נתנו לי לעשות עליה כלום. רגע, יש לי אפשרות להשיג חפצים. אבל אין לי אפשרות ללמוד, זה מה שאין לי אפשרות. בחזרה לצפונה. הנה הופעה. While journeying across the land with our trusty wagon, we arrived here on Tropu Hopu. We've come to shine upon the flowers in your hearts that they may bloom into smiles. We are Giselle's traveling troupe, bringing smiles to every corner of the realm.
I can't thank you enough, Egnia. You helped us get our wagon out of the mud and even helped Boss find her courage again. I'm sorry. I got worked up, so I might have gotten a little carried away. You don't need to apologize. We're grateful to you. She puts on quite the show, doesn't she? She sure does. Boss's bad habit of running away had our troop constantly on the move. But when she stands upon that stage, she shines brighter than anyone. What sort of spell did you cast on her, Egnia? I've never seen her this radiant before. Praise be the goddess for this day. Thank you, thank you. It warms my heart to see you all smile like this. Now then, there's someone I'd like to introduce to you all. I owe a great deal to her for setting me on the right path. Please welcome Egnia, the traveling dancer. Me? That's your cue. עכשיו היא תרקוד. Show us a dance, will you? If you insist. Watch me shine. I want to thank everyone for our successful show tonight, and Egnia for touching my heart. Your heart? I can say without a doubt that you'll bring happiness to people the world over. Do you really think so? I agree. You're going to be a star someday. Speaking of stars, reminds me of Dulcinea. I think Egnia here can outshine even that superstar. You've got a real talent for making people smile. I don't know what to say. But we won't go down without a fight. We're going to keep practicing. We have to, for the Grand Gala! The Grand Gala? It's the greatest festival on the Eastern Continent! Entertainers and dancers from all across the realm gather there! Standing upon that stage is the greatest honor there is for performers like us! Wow, that sounds like a dream come true! Well, my mind's made up. I'm going to that gala. You too, Egnia? I just have a feeling that I need to be there if I'm going to be a star. Which is why I have to go. Oops. I remember now why your name sounds so familiar. You've got the same last name as Quani Brastarni, the star from the west. You knew my mother? So you're her daughter. I heard about her when I went to the town of Sai in the west for a show. They said she danced there about 20 years ago. She was well-loved by everyone, just like you. I had no idea. I think I'd like to see this town for myself.
I might be able to learn something about my mother there. סי, זה לא איפה שהיה את הסיפור המשותף שלה עם היקרי? לא, זה ריו. There's still time before the gala this year. It might not be a bad idea to pay that place a visit. I believe I will. Thank you, Giselle. Agnea, you gave me more courage than I've ever had before. But I haven't been able to give anything to you in return. Giselle, that's not true. You've all given me so much. מה הייתה לי? היופי של חברות, הערך של חיוך, מטרה לשאוף לעברה. כל סוף של פרק שלה נגמר וזה שהיא, יש לי איזושהי החלטה שאני לוקח. אני חושב אבל את הערך של חיוך. ואני חושב שזה משפיע על השיר שהיא כותבת. Happiness is sure to find you. Those are beautiful words. Would you mind if I use them in a song? It'd be my honor. Boss, we're ready to go. Looks like this is goodbye for now, Agnea. May the goddess be with you. See you! Oi. Safe travels, everyone. I'll see you at the Grand Gala. I look forward to it already. לא נראה לי שהם אמרו לה איפה הגלה הזאת. Please don't run away this time, boss. Don't worry. I'm not going anywhere. And even if I stumble, I just have to get back on my feet. Right, Agnea? כן, היא אמרה כן. כמה פעמים בסצנה הזו שאני דילגתי על משפטים וצורות. אגניה, יש לי אגניה מטרה חדשה, להופיע בגלה הגדולה, בגרנד גלה. היא מאמינה שלרקוד על הבמה, שם יוביל אותה לכוכבות. המפגש הגורלי שלה עם הצוות הקרקס המודד של גיזל, של ג'יזל, הוכיח לה, סיפק לה שורה בשיר התקווה. אבל לפני הגלה היא מחליטה ללכת לבקר את העיר שאימא שלה בעבר רקדה בה. כן, נכון, אני אמיתי עכשיו שאני נזכר בזה, בסי היה פסל של רקדנית. ומישהו גם, היה שם את היומן של מישהי שדיבר על הכוכב הרקדנית שהוא ראה. שזה כנראה קשור לסיפור שלה שמה. ואתם יודעים מה שמתי לב שלא היה בפרק הזה? קרבות. לא היו קרבות בפרק הזה. לפני שנסיים את הפרק, בוא נסתובב קצת בחלק הצפוני של העיר ביום. נראה אם יש שם מישהו שאני יכול לגנוב ממנו. ונראה לי אני גם אסיים את הסייד קווסט של הקרבות האלה. פה למטה אני רואה שאין פה אנשים רגע אחד. אוקיי, בסדר, זה התיבה שפתחתי. ממנו כבר גנבתי. מהם גם גנבתי. אין פה אנשים, נכון? לא, הם לא יחביאו לי בני אנשים בלתי נראים. אוקיי, בוא נראה מה להילחם נגדך. הוא מישהו קשה. אבל אני אנסה בכל זאת. On your guard. Now it begins. חרב, מולה. היקרי, תעשה את היכולת, או זה יכולת של קלריק? אין לך לקלריק יכולת של... טעיתי. אוקיי, אז תעשה את זה. וואי, זה הוריד לו אחד בכל מכה.
והוא רגיש גם לאור. I shall heal your wounds. Prepare yourself. תשתמש בהיל וונד עוד פעם. יש לי תחושה ש... תשתמש בנקודה? יש לי תחושה שאני לא אצליח להרוג אותו. תשתמש ב-I. אוקיי, אני בורח. אימפרסיב. נזכרתי, אני רציתי להעביר, להחליף ל... איך קוראים לה את ה... יכולת רק אחרי ש... להיקר יהיה את הברנז בלייד, ואז אני אוכל לקבל עוד מישהו עם לוחם. נראה לי שפה נגמר המשחק שלי. פעם הבאה אני אמשיך, אני לא, אולי אני אסתובב כאן עם צוות אחר כדי שאני אוכל גם ללמוד על אנשים בלילה, ביום, אבל נראה לי שאני פשוט לא אעשה את זה פה, אלא אלך לכיוון פרק 3 של מישהו אחר, נגיד של קאסטי. רגע, בוא נסתכל לפי רמות. זה רמה 31 היה קאסטי, זה רמה 31 של ת'רונה, זה רמה 37 שניהם. רמה 31, 35 ו-26. בעיר שאני בעצם בחיים לא הייתי בה. והוא רמה 24. רגע, ומה עם הפרק 3 של... הנה זה, סי, פרק 4 של... של... הגניה, וזה רמה 24. בכל מקרה, זה יהיה בפעמים הבאות, בינתיים. אל תשכחו להגיב, לרשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.